יש עוד ספורט יום שישי, 8 ביוני, גלן רייס נחת בארץ, הוא חוזר להפועל חולון, האיגוד מסרב לכך שישתתף במשחק ביום שני בחצי גמר הפיינל פור, חולון הרירה על כך לבית הדין, אם וכאשר חולון תעפיל לגמר הפיינל פור הוא יוכל לשחק שמה. אתמול חולון העפילה לחצי גמר הפיינל פור עם ניצחון 82-71 על אילת. חולון השלימה בסדרה 3-2 על אילת. ביום שני בחצי גמר הפיינל פור השני, שעה 21:00 ביד אליהו חולון מול הפועל ירושלים. ביום ראשון בחצי גמר הפיינל פור הראשון, 21:00 יד אליהו, דרבי תל אביב ומכבי תל אביב מול הפועל תל אביב. הלילה בין שישי לשבת בסדרת גמר ה-NBA, גולדן סטייט תוכל לזכות באליפות אם תנצח את משחק החוץ, אם תנצח את משחק החוץ שלה, גולדן סטייט מול קליבלנד. לפני המשחק גולדן סטייט מובילה בסדרה 3-0 על קליבלנד. כדורגל, שחקן נבחרת ארגנטינה קשר וסטהאם יונייטד לנסיני נפצע. כדורגל, בני בן זקן, רשמית הוא מאמן בני סכנין. עד כאן חדשות ספורט להתראות.